שלם לרצות משהו. שום דבר הוא לא מושלם ושום דבר לא שווה שירצו אותו באופן מוחלט. גם אלוהים לא יכול לגרום לך לרצות משהו באופן מוחלט, לפחות מצד השכל. עכשיו, מה שכן, אפשר לרצות בצורה יחסית דברים, ואת יכולה לגרום לעצמך לחשוב כאילו זה מוחלט למרות שזה רק באופן יחסי. אז עוד פעם, אי אפשר לרצות משהו באופן מוחלט, כן אפשר לרצות משהו באופן יחסי ולחשוב שהוא מוחלט, או כאילו כמעט מוחלט, נניח. אוקיי, לכן. לכן, כשאת רוצה לחזק את הרצון שלך, אז קודם כל אל תצפי שהוא יהיה מוחלט. אם אתה צפי שהוא יהיה מוחלט, את מחלישה אותו. ונסביר לך עוד פעם, תזכרי את זה טוב, טוב. אם כשאת מחזקת את הרצון שלך, את מנסה לשכנע את עצמך, אני חייבת לרצות את זה בלב שלם, כל פעם שאת אומרת, אני רוצה לרצות את זה בלב שלם, את מחלישה את עצמך. בדיוק את עושה את הפעולה הפוכה, זאת אומרת, אני חייבת בלב שלם, ואני אהיה יותר חלש הרצון, כי הוא לא יכול להיות בלב שלם. כאילו, אם את מציבה רף מוחלט, אז ביחס למוחלט אין שום דבר, אין שום משמעות ליחסי. אם בן אדם אומר, אני רוצה אהבה מוחלטת, אז כל מה שיש לו לא מעניין אותו יותר, אוקיי? עכשיו, אז עוד פעם, אם את רוצה, אם את אומרת לעצמך, אני רוצה לרצות, נגיד לדוגמה לעבוד נניח, להאמין בעצמך, לעשות משהו לא משנה, אומרת, אני חייבת לרצות את זה בלב שלם נניח, אם את מכניסה לעצמך, אני רוצה את זה בלב שלם, את מחלישה את עצמך את הרצון, זה קודם כל. עכשיו, לעומת זאת, מה כן, מה יכול לחזק את הרצון? אם תגידי לעצמך, אני רוצה לרצות את זה יותר, אני רוצה לרצות את זה יותר, יותר, לא בלב שלם, יותר. עכשיו, איך רוצים את זה יותר? על ידי שמאמינים. אמונה בדברים יחסיים. את פשוט צריכה לקחת את, לקחת את היתרונות היחסיים שאת חושבת שיצא לך מזה שתשיגי את הרצון, ופשוט לחזור עליהם עוד פעם. כשאני אשיג ככה וככה, יהיה לי טוב כי. כשאני אשיג ככה וככה, אני ארגיש טוב כי. כשאני ארגיש ככה וככה, חיים שלי יותר טובים כי. לחזור על זה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, כמו אמונה. כמו מנטרה כזאת, אמונה, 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 עד שתתחיל להאמין לעצמך, עד שהמוח שלך יאמין לזה. את יודעת? מה הבנת אותי? הבנתי שבאופן כללי, אין דבר כזה. תהי מרוכזת, אוקיי. אין משהו שאתה יכול לראות, לרצות באופן שהוא מוחלט. אוקיי. תמיד יהיה לו גם את הקונטר, תמיד יהיה לו גם משהו שהוא מנגד. שום דבר. מצד האמת, תמיד זה לעולם לא יהיה מוחלט, כאילו, לא יהיה רצון שיהיה עד הסוף. אבל על מנת באמת לחזק את הרצון, אני צריכה להתמקד ביתרונות של מה שאני מרוויחה ממנו. ביתרונות היחסיים. היחסיים, כן. אוקיי. ולחזור להם, לחשוב עליהם, לחזור עליהם. ואת צריכה לשקר. מה זאת אומרת לשקר? מה הכוונה לשקר? זה אמרתי לך, כי זה תחום בזמן, אז באמת אתה יכול באמת לעשות את זה. אתה מציב לך יעדים שהם תחומים בזמן, וזה בעצם יכול להיות כרגע כן טוטלי, כי זה תחום בזמן. לא, אני מסביר עוד פעם. לשקר במובן שאם תגידי לעצמך... שזה כאילו כן יכול להיות מוכלל. את צריכה לשאול את עצמך, איזה דברים טובים יצא לי מזה שאני, נגיד, אעשה איזה מטרה? ספורט. תלוי בספורט, נכון. כן, ספורט. כאילו ספורט. טוב, איזה דברים טובים יצא לי מזה שאני, נגיד, אעשה ספורט? אוקיי, עכשיו. שימי לב, בשאלה, תתרכזי טוב טוב. בשאלה זה לא למה החיים שלי יהיו טובים כי אם אתה שואל את עצמך למה החיים שלי יהיו טובים כשאני אעשה ספורט, את לא תמצאי תשובה. כי כשתעשי ספורט, גם החיים יהיו רעים, נגיד. מצד האמת, תהיה לך חסרונות אחרים. כן, זה מקדש שזה... עכשיו רגע, רגע, שנייה, בדיוק. אז מה את עושה? לא, אבל תביני את הטריק. את שואלת את עצמך, איזה דברים טובים יצאו לי מזה, באופן יחסי? ואז נגיד את מקבלת תשובה, כי אז אני אראה טוב, כי אז אני אבריאה, בלה בלה בלה, אוקיי? אבל אז אחרי שמצאת את הדברים האלה, את מתייחסת אליהם כאילו הם מוחלטים. את משקרת את עצמך, את אומרת לעצמך, כשאני אעשה ספורט, החיים שלי יהיו מושלמים כי. החיים שלי יהיו טובים כי, ואת נותנת את הסיבה היחסית. את לוקחת תועלת יחסית, ואת אומרת, מקצינה אותה כאילו היא מושלמת. בדיוק. ואז המוח, זה כדי לשקר את עצמך לצורך העניין, אבל אז, וככה זה עובד. ככה זה עובד. זה לדוגמה, זה דוגמה אחת. עכשיו, אפשר לעשות את זה בעוד דרכים. אני נגיד, יכולה נגיד, לקרוא ספרים על, נגיד, אנשים שעשו את זה, לראות וידאוים וכולי וכולי וכולי, ואז כאילו לשתף את עצמך למוח, כאילו זה טוב. אבל אם תחפשי את המוחלט, זה ייפול. אם תזכירי לעצמך שזה טוב, רק באופן יחסי, זה גם לא כל כך טוב. את צריכה למצוא את התועלות היחסיות, ואחר כך לנסות לשכנע את המוח שזה מוחלט. אבל
כאילו, עכשיו, אם תגיד על עצמך, עכשיו צריך להתרכז טוב טוב. אם בן אדם יגיד למוח שלו, אם בן אדם אומר, נגיד, איזה תועלת יחסית יצא לי מזה, נגיד, שאני עושה ספורט, נניח שנראה יותר טוב, נניח. עכשיו, אם בן אדם יגיד לעצמו, אוקיי, אם אני אעשה ספורט, החיים שיהיו מושלמים, כי זה לא יעבוד לו. למה הוא שיקר את עצמו? עכשיו, אם בן אדם, כי המוח יגיד, רגע, אבל הם לא באמת יהיו מושלמים. אז למה לך לעשות ספורט? שנייה, רגע, שנייה, שנייה. עכשיו, אם בן אדם יגיד לעצמו, כשאני אעשה ספורט, החיים שלי יהיו יותר טובים, כי... אז המוח גם כן יגיד, אוקיי, זה יותר טוב, אבל מה זה משנה? זה לא באמת משנה, עדיין יהיה לך בעיות. לכן הדרך לשקר זה לשקר בצורה סמויה. כשאני אעשה ספורט, החיים שלי יהיו טובים כי משהו. עכשיו, אם תגיד מושלמים, אתה הקצנת, זה המוח ישלול את זה. אם תגיד יהיו קצת יותר טובים, או טובים באופן יחסי, המוח יגיד, אוקיי, אז מי צריך את זה? לכן תיקח תועלת יחסי, תגיד, אם אני אעשה ספורט, החיים שלי יהיו טובים כי, ואתה בעצם לא ציינת מושלמים, כי אז המוח יגיד לך לא נכון, אבל גם לא אמרת טובים יותר, כי אז המוח יגיד, רגע, מי צריך את זה? אז בעצם לקחת משהו ולא אמרת את כל האמת. אמרת כאילו אמת, אבל לא את כל האמת. איך אומרים, יש להגיד את האמת, את כל האמת ורק את האמת. אז אתה אומר את האמת, רק את האמת, אבל לא את כל האמת. אתה אומר, אוקיי, האמת היא שזה יהיה לי טוב. האם זה נכון שיהיה לי טוב? האם אמרתי משהו שהוא שקר? לא. אבל אם אמרתי את כל האמת, גם לא. בגלל שאתה לא אומר את כל האמת, אתה כאילו עושה מניפולציה למוח של עצמך. זהו, ככה יוצרים רצון. אותו דבר, גם אם את רוצה לשכנע מישהו במשהו, את רוצה לגרום למישהו לרצות משהו, אם... אז צריך גם כן לקחת איזה רעיון שהוא יכול להאמין בו, ולהגיד על זה כמוחלט. עכשיו, את צריכה עם עצמך, לשאול את עצמך איזה דברים טובים. עכשיו, בוא ניתן לך עוד חשיבה. את נגיד לשאול את עצמך איזה דברים טובים יצא לי מזה ש... נגיד, ללך על הספורט נניח? כן. אוקיי. אבל אל תתקמצני ברשימה. תחשבי שיש לך משימה למלא ספר. ספר מה יצא לי טוב. עכשיו, איך עושים את זה? עושים, יש פה עוד דרך, איך ממלאים ספר? מה יצא לי טוב לעשות ספורט? ספר צריך למלא. איך עושים? אז את אומרת כך, נגיד, מה יצא לי טוב מזה שאני אעשה ספורט? תביא נגיד שלושה דברים. אני אוהב אדרנלין שעשה לי טוב, תחושה טובה. ובטריות. יפה. עכשיו, כל אחד מהם, את צריכה להגיד, ומה יצא לי טוב מזה שאני אהיה בריאה, ומה יצא לי טוב מזה שאני אראה טוב, ומה יצא לי טוב מזה שאני אעשה תחושה טובה. תהיה לי תחושה טובה, לא, את הבנת הכוונה, את לוקחת את מה יצא לי טוב, ויצא לי טוב מזה ש... בדיוק, עכשיו, מתוך כל זה עשיתי, ומה יצא לי טוב מזה שאני אראה טוב, שנגיד, אצליח יותר בזוגיות, נניח. שפה, עכשיו פה, אל תעצרי. מה יצא לי טוב מזה שאני אצליח יותר בזוגיות? שתהיה לי אהבה בחיים, נניח. שלא ישעמם לי, נניח. אז את אומרת, אוקיי, אז אם אני אעשה ספורט, מה יצא לי מזה? שתהיה לי אהבה, שלא ישעמם לי, שאני אראה טוב, שאני יותר שמחה, שאצליח יותר בעבודה, אצליח יותר עם לקוחות, יהיה לי יותר כסף, בלה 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 בלה. וכל זה על היעשה ספורט. זאת אומרת, לוקחים את מה יצא לך, ועל כל מה יצא לי מזה, על כל שואלים, ומה טוב יצא לי מזה, ומה טוב יצא לי מזה, וככה מנמחים את זה לאיזה משהו שאתה אומרת, וואו, איך לא עשיתי ספורט עד היום. ואז את מגיעה להליכון, את אומרת, עזוב אותי, סתם. לא, את הבנת את ה... טוב. אתה עושה את זה? אתה באמת מתיישב ועושה את הרשימות האלה? במוח. לא תדע, אם את רוצה, תעשי לך רשימה, אבל לא באמת צריך רשימה, במוח. אתה עושה את זה? אני? אם אני רוצה לשחק, אז כן, באופן אוטומטי, אבל... אלא מה, שאם יש בן אדם, אה? היום, כבר, ידע מיומן. כן, עכשיו אם יש בן אדם שהוא נגיד רוצה ללמוד לא לשקר את עצמו, אז זה תהליך הפוך. אתה כאילו צריך, רגע. באמת, אם אני אעשה ספורט, יצא לי את זה, מי אמר שזה מוחלט, מי אמר שזה פה, מי אמר שזה שם, זה לכיוון ההפוך. עכשיו, מה יקרה אם נגיד לדוגמה, נגיד יום אחד, נגיד לא יהיה לך כוח לעשות ספורט, אז המוח שלך יגיד לך, תקשיבי, את לא עושה ספורט, תראי...